שלום, אני הדס. אני עובדת סוציאלית במחלקה לשירותים חברתיים באופקים. מיטה בשבילי זה קודם כל שייכות. זה מקום שאתה יודע שהוא שלך, שאתה חוזר אליו בסוף כל יום ומתחיל איתו את היום החדש. אני מגיעה להרבה ביקורי בית שאין מיטות, שהילדים ישנים בסלון או ישנים אצל ההורים, או כל ערב מחדש מחפשים איפה להיות, במקום שכל ילד ידע מה המקום שלו. ואני מודה לעמותת תנגב שמאפשרת לנו להעניק לילדים את המקום הזה.